שואל האלשך הקדוש, למה גזרה חוכמתו שיבואו לעולם קין והבל, סליחה, עשיו ויעקב, למה הם צריכים לבוא בצורה כזאת שהם באים בתאומים? שיבוא קודם כל עשיו, ואחרי זה יבוא יעקב אבינו, או להפך, למה הם צריכים לבוא בצורה הזאת? כך שואל האלשך הקדוש, שאלה נפלאה ביותר. עוד שאלה הוא שואל, גם היא שאלה יפה מאוד, ברגע שנולד עשיו הוא היה אדמוני, אדמוני, אנשים חושבים שאדמוני הכוונה לג'ינג'י. אדמוני זה לא הכוונה לג'ינג'י. אדמוני זה בעיה באור, זה לא בעיה בשערות. ג'ינג'י זה לא מינוס. הוא נולד אדמוני, הכוונה אדמוני, שהפרצוף שלו באר, כמו אחד אחרי שיזוף, אדמוני, אותו דבר גם הידיים שלו היו אדומות, כל הגוף שלו היה אדום. זה מחלת אור, או בעיה באור, שרואים אותה החוצה, שהאדם כל כולו אדום, מכף רגל ועד ראש הוא אדום, לא השערות. כך מופיע גם במדרש הגדול, אמר רבי יהודה, אם ראית אדם שפניו אדומים, או רשע גמור כעשיו, או צדיק גמור כדוד. שניים מופיעים עליהם אדמוני, כך מופיע כאן בבעל הטורים, זה השניים שמופיעים. פירוש הדבר, שיש לו בעיה באור שלו. השאלה איך זה נוצר? איך זה נוצר? שואלים המפרשים. אומרים חז"ל, מופיע במדרש תנחומא פרשס כי תצא, שבשעה שהיה עשיו ברחם אמו, הוא עקר לה את הרחם. הוא עקר לה את הרחם, שיחת רחמה, הוא עקר לה את הרחם מהמקום, ויות הוא עקר לה את הרחם מהמקום, היא לא יכלה יותר ללדת. היא גמרה את ההלכה בהולדה, היא הייתה אמורה ללדת 12 ילדים, כתוב בחז"ל. וזה מה שהיא אמרה, בתומר, אם כן, למה? זה אנוכי, אני אמורה ללדת 12, איך אני יכולה ללדת במצב הזה? נו, מה אתה? עקר לה את הרחם. ברגע שהוא עקר לה את הרחם, היה שם דימום. ויות והיה שם דימום, הוא שתה את כל הדם שהיה שם. מזה הוא יצא אדמוני. כך מופיע בחז"ל, שכל מה שהוא שתה את הדם של הרחם של אמא שלו, מזה הוא נהיה אדמוני. כך מופיע בילקו שימויני בהרחבה גדולה. אלה הדברים. רבותיי, כל אחד שואל את הדבר הזה, שואל את עצמו, מה זה, מה קרה כאן? מה הסיפור שמתרחש מאחורה? מה מונח כאן בסיפור הזה? למעשה, אחרי שעשיו עקר את הרחם, יצא טוב שהיה תאומים. דרך היה נולד עשיו ראשון והיה עוקר את הרחם, יעקב לא היה נולד בכלל. לא היה נולד כי אין יותר רחם. אז מה? זה שנולדו שתיים לפחות, נשאר לנו יעקב אבינו. נשאר יעקב אבינו, מכאן המשיך השולשלת. אז זה דבר טוב שבסוף יצא שניים בבת אחת ולא אחד אחד. אלה השאלות ששואל אלשיך הקדוש, שאלות נפלאות מאוד על הפסוקים הראשונים בפרשה.